סימסתי לך מקודם, עברתי ליד החנות חשמל של הזקן שתמיד סגור עם התכף השוב שלה. החנות הייתה פתוחה, נכנסתי כמעט, דרכתי לו על הכלב. הוא סתם, הוא אמר לי שהוא תמיד פתוח. אתה קולט שהוא תמיד פתוח, הוא רק סגור בין 4:30 לרבע לשש, כי הוא באיזו ארוחת מנחה. וכאילו קלטתי שסתם, שתמיד עברנו שם בין 4:30 לרבע לשש, שהוא בעצם תמיד פתוח. ושזה סתם עניין של טיימינג, שעתי שעברנו שם. ושזה כאילו... שזה יכול להיות גם...